אנחנו מסכמים את תרגיל אלוני הבזלת, אשר המחיש יותר מהכל את שיתופי הפעולה המשמעותיים בינינו לבין ארצות הברית. בתרגיל הבאנו לידי ביטוי את היכולות של זרוע היבשה ושל חיל התותחנים בפרט, ותרגלנו את יכולות האש והתמרון המשותפות לצה"ל ולצבא ארצות הברית. אני מברך על שיתוף הפעולה וחיזוק יכולותינו המבצעיות בגבולות ומעבר להם, ורוצה לחזק את הכוחות הישראלים והאמריקאים שלוקחים חלק באימונים המשותפים. גם אנחנו וגם השותפים שלנו בצבא ארצות הברית מבינים שיכולות התמרון ויכולות האש החזקות שלנו הן שיאפשרו את מרחב הפעולה הנדרש ואת ביטחון מדינת ישראל במערכה הבאה. היום במסגרת תרגיל הג'וניפר אוק, שתי ספינות טילים מסוג סער 5 של זרוע הים ביצעו תדלוק בלב ים על ידי מחלית אמריקאית. לפני כשנה ביצענו יחד עם שותפינו מנאבסנט תדלוק ספינת טילים על ידי מחלית אמריקאית לראשונה בים האדום. היום אנחנו ממשיכים לתרגל לפתח יכולות ולפעול להגדלת טווחי ומרחבי הפעולה של צה"ל בשגרה ובחירום. במהלך התרגיל ביצענו ירי פגזי ארטילריה בשיתוף עם הצי האמריקאי על מטרות ימיות מגוונות שדימו איומים ימיים של אויב. אני מרגיש גאווה גדולה, צוות הספינה שלי גם מרגיש גאווה גדולה לקחת חלק בשיתוף הפעולה עם הצי האמריקאי ובייחוד עם נאבסנט.